היא רק בת 17, אבל היא הצליחה להציל את החיים של אביה שלקה בדום לב. אמה עשתה זאת אחרי שעברה קורס עזרה ראשונה, והיא לא היחידה. בצל המלחמה עוד ועוד צעירים בוחרים ללמוד מה לעשות ברגע חירום. אופיר חלפון התלווה לקורס עזרה ראשונה במד"א, ושמע איך מצילים חיים גם בלי להפוך לחובש או פרמדיק. ואנחנו נתחיל. בית משפחת גלזר בחולון בשבוע שעבר, החברים והמשפחה מתכנסים לערב שכולו עזרה ראשונה. קחי את היד שלך ותני לו צביטה חזקה חזקה במקום שעושים מסאז' בין הכתף והצוואר. הנה רגע, הוא נשם טיפה רגע. הוא הגיב, הוא זז. הוא הגיב וחזר ג'ס עגול. שבועיים לפני כן בבית הזה חוו כמעט טרגדיה, כשבני, אב המשפחה, רק בן 48, עבר דום לב. לחץ מטורף בחזה. חשבתי שאני עובר איזשהו תקף חרדה, וזה פשוט לא נרגע, והכאב נעשה חזק יותר, עד שהוא מכריע אותך. זה כאב כזה שאתה לא מסוגל להישאר רגע במקום אחד, זה זורק אותך. ממקום למקום אמיתי, זה משהו שמטלטל ברמות כאלה שלא חוויתי אף פעם כאב כזה. הוא מגיב או לא מגיב? הוא קצת לא יושם, קצת, אני אעשה לו עוד פעם בטרפזים. בטרפזים, יופי. אמא עושה עבודה מצוינת. חוזרנו קצת הטבע לפנים. יופי. הוא פתח עיניים. בני הובל לבית החולים וולפסון, עבר צנתור וניצל, אבל לדוקטור גלוזמן ברור כי בזכות הטיפול הראשוני שקיבל בבית, גדלו סיכוייו לשרוד. ומי שטיפלה בבני הייתה ביתו, בת ה-17, אמא. עצם העובדה שביתו ביצעה פעולות החייה במיידי, הצילו את חייו. אפשרו לחזור הביתה לחיים רגילים ושגרתיים. נכנסתי ללחץ ולפניקה, אבל אחרי איזה דקה כזה שניסיתי להתעשת על עצמי, אז פשוט התחלתי את האחייה אחרי שבדקתי לו את הדופק, וגם בזמן האחייה הייתי ממש בלחץ. איזה ציון היית נותן לאמא ככה, אתה יודע, בסיפור הזה? 150 מתוך 100. החשיבות של קורס עזרה ראשונה וידע בהחייאה למדה קטיה, מדריכת כושר מחולון, על בשרה, כשהבחינה במתאמן שלה מתמוטט. ראיתי שהוא הטיל שתן, ונזכרתי בקורס שבדיוק עברתי באותו בוקר, שמי שמטיל שתן, שהסוגרים שלו נפתחים, שהם בדום לב. ואז בעצם מאותו רגע ירדתי למטה, והתחלנו לעשות החייאה, עיסויים. למזלנו, היה לנו דפיברילטור. לאדם הזה שהתאמן בחדר הכושר היה מזל גדול שקטיה הייתה בסביבה חדה ומפוקסת. רק באותו הבוקר היא עברה רענון עזרה ראשונה, כחלק מהדרישות למאמנת כושר. אם לא היה אף אחד, אז כנראה הוא לא היה שורד. אני חושבת שכל אדם חייב לעבור את הרענון הזה, זה מציל חיים. זה עשה לי סגירת מעגל, כי אבא שלי מת מדום לב. אז לא נלחצתי, ובאותו רגע ידעתי מה לעשות. במסגרת מחויבות אישית בתיכון, אמה התנדבה במד"א, שם למדה בין היתר אחיה. אבל היא לא האמינה שבפעם הראשונה שתבצע אחיה, זה יהיה על אבא שלה. איך הנשימות שלו, אמה? איך הנשימות? חורים, חורים. אוקיי, להמשיך. האמבולנס עוד רגע אצלכם, ממש עוד רגע אצלכם. מה עובר לך בראש בזמן שאת עושה את האחיה? שאני חייבת שיחזור לדופק, כאילו, אני חייבת ש... סליחה. אני חייבת שאבא שלי, כאילו, יהיה איתי. סליחה. וכאילו, היה לי קשה לראות אותו ככה, כי אבא שלי באמת בן אדם חזק, ולראות אותו ככה, כאילו, מחוסר הכרה, היה לי קשה מאוד. והידיים עובדות? את מרגישה שאת חזקה או שאת מרגישה שאת נחלשת? לא, הרגשתי שאני חזקה, שאני יכולה להמשיך, כי זה אבא שלי. כאילו, לא הייתי מפסיקה בחיים. רק כשבני פונה לבית החולים וחייו ניצלו, הבינה אמא שלולא הידע שלה, אביה כנראה כבר לא היה כאן. אין יותר גאווה מזה שהבת שלך מצליחה להעניק לך את החיים במתנה, אחרי שאתה הענקת לחיים במתנה. זאת אומרת, נסגר פה איזשהו מעגל יפה. ותמיד ידעתי שאפשר לסמוך עליהם. האמא זו ילדה שמתפקדת במצבי לחץ בצורה הירואית. לא נקלט לי שהצלתי אותו. אני עכשיו רואה את הדברים אחרת, מוקירה תודה על יותר הדברים שהוא פה איתנו בעצם, כי זה באמת לא מובן מאליו.
לוחצים במרכז בית החזה, חזק ומהר. גד, אתה מדבר עם המוקד, המוקד אומר לגד, איפה יש דפיברילטור קרוב? מאז השבעה באוקטובר יש עלייה ברצון של בני נוער להתנדב למד"א. וזה נקרא היטב כאן, במרכז ההדרכה של הארגון, בכפר סבא. 4-6 דקות שאתה יכול ממש ממש להציל חיים ולהחזיר דופק ולהחזיר בן אדם לחיים. אני חושבת שדווקא השנה בשביעי באוקטובר ראינו אירועים מאוד חריגים, שהיה צריך כוח אדם, והמתנדבי נוער הם מהווים חלק מאוד מאוד חשוב מכלל הארגון. הם חלק מאוד משמעותי והם יכולים לתרום ולהציל חיים. קיבלתי תפקיד בצבא ועכשיו אני מנסה לשנות אותו. כזה להיות חובשת, פרמדיקית, בתקווה שבאמת ייתנו לי. כי זה נתן לי כזה נקודת ראייה שונה עכשיו. יאללה, עוד אחד. טוב, טוב, טוב. גם אמא וגם קטיה הן לא חובשות או פרמדיקיות, אבל הן יודעות את הבסיס, ולפעמים זה כל מה שצריך כדי להציל חיים.